בו בבסרה דף י' א'. אנחנו מתחילים חמש שורות בסוף העמוד הקודם. איפרה הורמיז, אימד שבור מלכה, הייתה אישה גויה, אמו של שבור מלכה, שדרה 400 דינרי לקמי דה רבמי. היא שלחה לרבמי 400 דינרים כדי שיחלק לצדקה. ולא קבלינו, לא הסכים לקבל אותם. שדרתינו כמי דרובה, היא שלחה את זה לרובה. וקבלינו משום שלום מלכות. שמע רבמי הקפד, רבמי הקפיד. אמר, אז רבמי אמר, ליטלי, האם רובה לסובר את הדרשה שכתוב בישעיהו, ביבוש קצירה תישברנה, נשים באות מהירות אותה, כשיגמר הזכות של הצדקה שלהם, שיתייבש על החלוכית, אז הם ישברו, ביבוש קצירה, אז תישברנה, אז איך אתה מקבל מהם צדקה? ורוב הם משום שלום מלכות. שואת הגמרא ורבה מינה משום שלום מלכות? אומרת הגמרא, דייבי אלי למפלגינו לעניי עובדי כוכבים. רבמי, נכון שהוא הבין שבגלל שלום מלכות אפשר לקבל, אבל היה צריך לחלק את זה לעניים גויים, לא לעניי ישראל. אומרת הגמרא ורוב אינם אל עניי עובדי כוכבים יבינו. באמת זה מה שרוב עשה. ורבמי די הקפד, למה הוא הקפיד? הודה לא סיימו הקמד. לא סיפרו לו את המשך הסיפור שרוב החילק את זה לעניי גויים. שואל רשי, הרי למעלה בדף ח' שהיא שלחה שלחה ארניקי דדינרי לפני רב יוסף לעשות מצווה רבו. ורב יוסף ישב ושאל מה זה מצווה רבו, אז הוא אמר פדיון שבוי. למה שמה לא חילקו את זה לגויים? אומר רשי, דאסור לגנוב דעת הבריות, ואפילו דעתו של אקום. לכן לא הייתה ברירה, היו חייבים לנסות וזה מצווה רבו. תני אמרו עליו על בנימין הצדיק שהיה ממונה על קופה של צדקה. פעם אחת בת האישה לפנה בשני בצורת, אמר לו רבי פרנסני. אמר לה, העבודה שאין בקופה של צדקה כלום, העבודה זה לשון שבוע. הכל נגמר. אמרה לו רבי, אם אין אתה מפרנסני, הרי אישה ושבעה בני המתים. עמד ופרנסה משלו על חשבונו. לימים חלה ונתן למות. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה אמרת, כל המקיים נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא. כי למדנו את זה מהתורה. רש"י מבאר, למה נברא האדם יחידי? לומר לך, שמי שמקיים נפש אחת מישראל בעצם הוא קיים עולם מלא. רש"י מביא את הפסוק, כל דמי אחיך. דמי זה לשון רבים, דמו ודם זריותיו. אז כשאדם הרג, כשקין הרג את הבל, יחסו לו את כל הזרע של הבל. אז כל שכן במידה טובה, כשאדם מקיים את חברו, אז בעצם הוא קיים אותו ואת כל זרעו. ימות בשנים מועטות הללו, בנימין הצדיק שהחיה אישה ושבעה בני ימות בשנים מועטות הללו, מיד קראו לו גזר דינו. תנא הוסיפו לו 22 שנה על שנותיו. תונו רבון המעשה במונבז המלך שבזבז אוצרותיו. מונבז המלך רשי אומר, בנה של הילני המלכה מזרע החשמונאים. בזבז אוצרותיו ואוצרות אבותיו, הוא חילק אותם לצדקה. בשני בצורת. וחברו עליו וחבו את אביו ואמרו לו, אבותיך גנזו והוסיפו על של אבותם ואתה מבזבזם? אמר להם, הבדל ראשון, אבותיי גנזו למטה ואני גנזתי למעלה. מה זאת אומרת למעלה? אז רשי מבאר, רגע נקרא, השן אמר, אמת מארץ תצמח וצדק משמיים נשקף. אף משמיים הצדק נשקף להשיב גמול, כאילו אפילו עכשיו בעולם הזה. הבדל שני, אבותיי גנסו במקום שהיד שולטת בו, ואני גנסתי במקום שאין היד שולטת בו. שנאמר, צדק ומשפט מכון כיסך, היינו שזה נמצא במכון הכיסא, אשר אומר, תחת, זה גנוז תחת מכון הכיסא. הבדל שלישי, אבותיי גנסו דבר שאין עושה פירות, ואני גנסתי דבר שעושה פירות, שנאמר, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעלליהם יאכלו, שהקרן קיימת ואוכלים פירות בעולם הזה. ארבע,
אבותיי גנזו אוצרות ממון ואני גנזתי אוצרות נפשות. שנאמר פרי צדיק עץ חיים ולוקח נפשות חכם. היינו, הוא כאילו בנה נפשות. הבדל חמישי, אבותיי גנזו לאחרים ואני גנזתי לעצמי, שנאמר ולאחרתי את צדקה. הבדל שישי, אבותיי גנזו לעולם הזה ואני גנזתי לעולם הבא, שנאמר והלך לפניך צדקך כבוד השם יספק. חוזרים עכשיו למשנה, אמרנו שם במשנה, ואם קנה בבית דירה, הרי הוא כאנשי העיר. מתניתין דלא כרשב"ג, תניא רבן שמעון מגמליאל אומר, אם קנה בקרקע כלשהו, אפילו לא דירה, הרי הוא כאנשי העיר. אז זה לא כרב שמעון מגמליאל. שאתם הרבו, תניא רבן שמעון מגמליאל אומר, אם קנה שם קרקע ראויה לבית דירה, לא קרקע כלשהו, אז הרי הוא כאנשי העיר. עונה הגמרת ריתא, נוה ועלי בדר רבן שמעון מגמליאל. אומרת המשנה, אין חולקים את החצר עד שיהיה בה 400 לזה ו-400 לזה. מינימום חצר זה 400. ולא את השדה עד שיהיה בה 9 קבין לזה ו-9 קבין לזה. רבי יהודה אומר עד שיהיה בה 9 חצאי קבין לזה ו-9 חצאי קבין לזה. דבר שלישי, ולא את הגינה עד שיהיה בה חצי קו לזה וחצי קו לזה. רבי עקיבא אומר בית רובה. אז שלושת הדברים הראשונים אמרנו בהם שיעור מוגדר. עכשיו שבעה דברים שהגמרא, שהמשנה לא נותנת שיעור. ולא את הטרקלין, ולא את המורן. זה מיני פלטין, איזה בתים יפים. ולא את השובח, ולא את הטלית, ולא את המרחץ, ולא את בית הבד, ולא את בית השלחים. זה שדה שיש בו מעיין, שממילא אפשר לזרוע ממנו. אפשר לזרוע בשדה הזה בקלות. עד שיהיה בהן כדי לזה וכדי לזה. זה הכלל. כל שיחלק ושמו עליו, חולקים, ואם לא, ואין חולקים. היי, מתי? בזמן שאין שניהם רוצים. אבל בזמן ששניהם רוצים, אפילו פחות מכאן יחלוקו. והגמרא כבר למעלה אמרה שאין חידוש בקטע הזה, לעיקר החידוש זה המשך. וכתבי הקודש, אחד מ-24 ספרי הקודש, שכתובים במגילה אחת, כספר אחד, כמו ספר תורה, אף על פי ששניהם רוצים לא יחלוקו. למה? זה גנאי הדבר לחתוך את הספר. אומר רב אסי, אומר רבי יוחנן, מה שאמרנו כאן שחצר צריכה להיות מינימום 400, אז 400 שמרו חוץ משל פתחים. כל בן אדם בחצר יש לו 400 צמוד לפתח, כדי ששם הוא יעמיד את החמור ויפרוק את המסע. חוץ מזה הוא צריך שיהיה לו עוד 400 לשאר שימושים. סך הכל 800. תניא נמי אחי, אין חולקים את החצר עד שיהיה בה 800 לזה ו-800 לזה. והרי הננתנן והננתנן 400 לזה ו-400 לזה. אלא שמע מינו כדרב אסי, שמע מינו שה-400 של המשנה זה חוץ משל הפתח. ויש כאלה והיא כדרמו לאומיר, משלמדו את זה בצורת קושייה. נן, אין חולקים את החצר עד שיהיה בה 400 לזה ו-400 לזה, ואותנה 800 לזה ו-800 לזה. אמר רב אסי, אמר רבי יוחנן, 400 שאמרו חוץ משל פתחים. עומר אבונה, חצר מתחלקת לפי פתחיה. שני אחים שירשו מאבא שלהם חצר עם שני בתים. אבא אמר, רובן ייקח את הבית הזה, ושמעון אחיו את הבית השני. ועכשיו הם באים לחלוק ביניהם את החצר. עומר אבונה, הולכים מחלקים את החצר לפי הפתחים. אם לרובן יש שני פתחים, ולשמעון פתח אחד, רובן לוקח שני שליש בחצר, ושמעון שליש אחד. רב חיסדה אמר, נותנים 400 לכל פתח ופתח. כל פתח יקבל את ה-400 בעומק החצר כנגד הפתח. ואת העודף והשאר חולקים בשווה. שני בתים חלקים את החצר לחצי חצי. תעני כברסי לרב חיסדה. פתחים שבחצר יש להם 400. היה לזה פתח אחד ולזה שני פתחים. זה שיש לו פתח אחד נוטל 400. וזה שיש לו שני פתחים נוטל 800. והשאר חולקים בשווה. היה לזה פתח רחב 800, נותן 800 כנגד הפתח ו-400 בחצר. אז הגמרא מבינה, מה זה? עוד 400 בחצר? 400 בחצר, מה הבינתי? מה הכוונה? אמר רבי יחי כאמר, נותן 800 באורך החצר לפי הפתח, ו-400 ברוחב החצר, היינו בעומק כנגד הפתח. אומר רבי אמר, היי פירה דסופלה. אדם שיש לו בחצר פיר, בור, שהוא זורק לשם את הסופלה. סופלה זה גרעיני תמרים. יש לו 400 לכל רוח ורוח. כדי שמכל כיוון שהוא יבוא, יוכל להשליך גרעינים אל הבור. ולא אמרן, זה לא מייחד לפתחה.
אבל מייחד לפתחה, אין לו אלא 400 לפני פתחו. אם הפיר הזה נמצא לפני הפתח שלו, מהחצר, מהבית לחצר, אז הוא זורק את הגרעינים רק דרך החצר, כאילו דרך הפתח מהבית אל הפיר. אז לכן רק כנגד זה יש לו 400, לא בשאר הצדדים של הפיר. כל מה שאמרנו שיש לו 400 מכל הצדדים, הכוונה שאין לו פתח מהבית מול הפיר, אז הוא יוצא לחצר וזורק. אומר רב הונה, אך סדרה אין לה 400 של הפתח. למה? תמה, מה יש 400 לפתח משום פירוק מסעו? אחא, אפשר דעי לגבוי, הוא מפרק, הוא יכול להכניס את החמור פנימה. סתם בית, אדם לא יכול להכניס לשם את החמור, כי בבית יש כלים. אבל באך סדרה, שזה מקום פתוח, אין כלים, אז שיכניס את החמור לבפנים. מוסים רב שישס, אחד שערי בתים, ואחד שערי אכסדראות, יש להם 400. אז רואים שבאכסדרה יש לה. עונה הגמרא, קיטניה היא באכסדרא דבי רב. אכסדרא דבי רב, פשיטה, אידרונה מאליהו. זה פשוט חדר רגיל שיש לו למעלה חלונות. אז ודאי שיש לו 400. אלא החידוש כאן באכסדרא רומייתא. שיש לה אכסדרא כזאת שיש לה חלונות גבוהים, שיש לה קירות גבוהים, שלא מגיעים ממש עד לתקרה. אף על פי כן, זה נחשב כמו בית. תנו רבנן, בית שער, אכסדרה ומרפסת, יש להם 400. מרפסת הכוונה, מרפסת כזאת, שניגשים אל הבתים דרך המרפסת. עולים מהחצר למרפסת ומשם אל הבית. היו 5 בתים פתוחים למרפסת. אין להם אלא 400 בלבד, רק 400 אחד של הפתח של המרפסת לחצר. בו אמיני רבי יוחנן אומר רבי ינא, אלול של תרנגולים שנמצא בחצר, יש לו 400 או אין לו 400? אמר לו, תם, מה עם משום פירוק מסעו? אחא, התרנגול מטפס ועולה, מטפס ויורד, יכול לקפוץ למעלה, הוא לא צריך 400 לפני הפתח. בו אמיני רוב אמר רב נחמן, בית חציו מקורה וחציו אינו מקורה. יש לו 400 או אין לו 400? אמר לו, אין לו 400. לא מבו יכירו יומי לגב, לא מבואי עם הקירוי הוא יותר פנימה, אבל בצד של הפתח פתוח, ואפשר דעי לגבוי הוא מפרק, יכול להכניס את החמור פנימה. אלא אפילו קירויו כלפי חוץ, כאילו כלי יותר צמוד לפתח, אפשר דעי לגבוי יכול להכניס את החמור יותר בפנים, לחצי הפתוח, יותר הוא מפרק. בואי מני רב הונה מרב עמי. אחד מבני מבוי, שביקש להחזיר פתחו למבוי אחר. החצר שלו, הבית שלו, היא נמצאת בדיוק באמצע, בין שתי מבואות. הוא תמיד משתמש במבוי אחד, עכשיו הוא רוצה להעביר את הפתח למבוי השני. בני מבוי מעכבים עליו או אין מעכבים עליו? אמר לו, בני מבוי מעכבים עליו, שלא יוסיף להם פה דיורים במבוי שלהם. אכסניה, כאשר באים החי של המלך לעיר, ומוטל על בני העיר לארח אותם, לפי בני אדם מתחלקת או לפי פתחים מתחלקת? כל בן אדם לוקח כמות אנשים מוגדרת, או שולחים לפי הבית, מי שיש לו בית גדול ייקח יותר אנשים. אמר לו, לפי בני אדם מתחלקת. תני נמי אחי, זבל שבחצר מתחלקת לפי פתחים. כיוון שאנשים רגילים לזרוק את הזבל דרך הפתח אל החצר, אז מסתבר שלפי הפתחים כך כמות הזבל שלהם. אכסניה, לפי בני אדם. אומר רב הונה, אחד מבני מבוי שביקש לסתום כנגד פתחו. הוא רוצה לבנות מחיצה של 400 כנגד הפתח הזה שיש לו במבוי. בני מבוי מעכבים עליו. למה? שמרבה עליהן את הדרך. לכאורה דברי רב הונה כאן נאמרו, גם בני המבוי החיצוניים יותר, שלא עוברים פה צמוד אליו, גם הם יכולים לעכב אותו. זאת אומרת שהמבוי שייך לכל בני המבוי, גם לאנשי החצרות היותר חיצוניות. מיתווה, 5 חצרות פתוחות למבוי, כל אחת יותר פנימה מהשנייה. וכולם יוצאים דרך פתח אחד לרשות הרבים. כולן משתמשות עם החיצונה, הם צריכים לעבור דרכה. והחיצונה משתמשת לעצמה, אבל לא עם הפנימיות. היא לא יכולה, אנשי החצר החיצונה לא יכולים להיכנס פנימה. והשאר משתמשות עם השנייה, והשנייה משתמשת לעצמה, משתמשת עם החיצונה. נמצאת פנימית, משתמשת לעצמה כנגד הפתח שלה. ומשתמשת עם כל אחת ואחת. אז רואים שכנגד הפתח הפנימי, אנשי החצר הפנימית יכולים לסגור. אומרת הגמרא, תנו,
בתניה. אחד מבני מבוי שביקש להחזיר פתחו למבוי אחר, בני מבוי מעכבים עליו. היה סתום וביקש לפותחו, אין בני מבוי מעכבים עליו, דברי רבי. זה נושא אחד. זאת אומרת, אם הוא כבר היה פעם פתוח למבוי אחד, והוא סתם אותו, עכשיו הוא רוצה לחזור ולפתוח, לא יכולים לעכב עליו. שמעון בן אלעזר אומר, פתאום הוא עובר נושא. מה הוא אומר? חמש חצרות הפתוחות למבוי, כולם משתמשות במבוי, זו עם זו. גם החצר הכי חיצונה יכולה להשתמש עם הפנים של המבוי. לא כמו שאמרנו מקודם. שאתה אומר, החצרות מן דחר שמיו, רבי לא דיבר על זה, על מה רב שמעון בן אלעזר חולק. חיסורי מחסרה והכי קטן. וכן חמש חצרות הפתוחות למבוי כולם משתמשות עם החיצונה, והחיצונה משתמשת לעצמה וכולי, דברי רבי. כמו הברייתא למעלה. רבי שמעון בן אלעזר אומר, חמש חצרות הפתוחות למבוי כולן משתמשות במבוי. עד כאן דף י"ד.